וכאן מגיעה הפתעה. הפתעה מאוד לא נעימה. על פי הוראות היצרן, מותר למשטרת ישראל להשתמש במיכלים שהדיוק שלהם הוא פלוס מינוס 2%. זה די מפתיע, משום שהיצרן אמור לדעת שאי אפשר להקליד במכשיר אלא ערך אחד. כאן מגיעה הפתעה מדהימה יותר, הייתי מכנה זאת פצצה. במשך כל השנים, מאז ועד לאחרונה, השתמשה משטרת ישראל לצורך קיולו היומי של המכשיר במיכלים שיש בהם אי ודאות של 5%. כלומר, אם רשום על המיכל 100, יכול להיות שבתוכו יש 95 מיקרוגרם, ויכול להיות שבתוכו יש 105 מיקרוגרם. יש טווח אי ודאות של 10 מיקרוגרם שלמים בתוך המיכל הזה. ואף על פי כן, הטכנאי הקליד 100. התוצאה היא ברורה. אם במיכל יש 95 מיקרוגרם, הרי שלא יעלה על הדעת שאיזושהי מדידה שהיא גבוהה מ-100 תתקבל ככשרה. כי 95 ועוד 5% זה רק 100. אם במיכל יש 105 מיקרוגרם, הרי כל מדידה שהיא נמוכה מ-100 גם כן לא באה בחשבון, כיוון שכבר נוצל כל טווח האי-ודאות המותר. אני אדגים זאת שוב. נאמר שנתנו למכשיר באמצעות המיכל את הדגימה הזאת לבחינה, והוא היה מוציא את התוצאה 100. התוצאה 100 נמצאת כבר במרחק 5% מ-95 ומ-105. כלומר, גם כשהוא מדד 100 במדויק, המדידה איננה תקינה. משום ש100 הוא גבול, 5% פער נחשבים פער פסול. אם הוא מדד 99 מיקרוגרם לליטר, לכאורה המכשיר מרוצה. נתנו לו 100 והוא מדד 99, זה מצוין, אבל לא. משום ש99 נמצאים בפער של 6% כבר מ-105. ואם הוא מדד 101, הם נמצאים בפער של 6% מ-95. יוצא מכאן שכל הקיולים שעשתה משטרת ישראל במשך 10 שנים בינשוף היו פסולים מעיקרם. זו כמובן איוולת. זה כמובן שערורייתי. אבל זה מגבש בצורה מוחלטת את ההבנה שמכשיר הינשוף הוכנס לישראל תוך זלזול מוחלט, הן של היצרן והן של המשטרה. הדבר נעשה בצורה הפוגעת בכל אחד ואחד מאיתנו, לא רק באלה שנבדקו, אלא בכל האחרים שבמשך שנים הוטעו לחשוב שמשטרת ישראל ומשרד התחבורה שומרים עלינו, עושים אך ורק דברים חוקיים. מה שמתברר כאן הוא דבר חמור מאין כמותו. עכשיו רק נשאר לנו לשמוע ולראות מה יעשו, מה תעשה המשטרה, איך בית המשפט יתמודד עם הפצצה הזאת שניחתה עליו רק בשבועיים האחרונים. איש אין לא יודע. נקווה לטוב.